מצלם? שלום אנשים. גם מצחיק. שלום אנשים, כאן איתי ודניאל. אנחנו מאחורי הקלעים של מה שאתם עומדים לראות עוד רגע. עוד רגע, אנחנו... אני מריאד, שלום. שלום דייד. איתי, מה אתה אומר על ההופעה שלנו? ואפילו למדתי לעשות ככה. אז בוא נגיד להתראות ותתחילו בהופעה. אז בוא נגיד 3, 2, 1, בשמחות. למה עשית? אתה יודע מצלם? בוא נגיד 3 הבבר ואז נקרא, אוקיי? 3, 4, לא, ואז אומרים עכשיו. אומרים עכשיו. יאללה, נו. עכשיו. 3, תראה. 3, עכשיו. זה נקרא. איפה? הנה. זה חבר. הלו! הלו! סליחה? פה זה הכנס הפורצים הנצורים? מה זה? וואלה? זה לא שומעים, לא שומעים. זה הבעיה של היום. לא שומעים, לא מקשיבים, אין להם זמן. אתה מדבר, מפסיקים אותך באמצע. אתה מדבר, והם מתעסקים. אתה מדבר, ולא שומעים, לא שומעים. באתי בשכונת חוממה, וכבר כמה שנים שאני מחכה לפגישה הזאת. לומר תודה לאנשים שהצילו את החיים שלי. מה אני מדבר? את החיים של כל המשפחה שלי. את חנה הבת הגדולה שלי, את עוד משה מהרחוב למטה, את שמחה, גיסתו של שמואל, הנכד של דודה שושנה. מה אני מדבר? את החיים של כל השכונה. את דוד בן הקטן של השכנים, את אברהם השמן מהמכולת, את הבת של אפרים שבריא, הוא הרב של הבית כנסת של הברסים. הרבה אנשים שהם הצילו, והצילו. ואני מרגישה את זה כאילו זה היום. עכשיו. מה זה? זה יצחק. כמה פעמים אני אומרת לו, תוציא את הליפה אחרי המקלחת. ככה זה בירושלים, אין מים. כמה גלגולים שהמים עוברים כאן. למשל, במים הנקיים מתרחצים, ובנקיים פחות עושים תפיסות, ובנקיים פחות כותבים רצפות. פרדון, סליחה שאיחרתי, לא באשמתי. זה פשוט יהודה הגבאי מהבית כנסת אליהו הנביא. הוא תפס אותי למנחה, ואז הייתה אזכרה ואוכל, ולא משנה. התחלתם כבר? התחלתם? אנחנו התחלנו? זה הם שהתחילו. רק שמעו מכריז על חלוקת הארץ, כבר התחיל הבלגן. סליחה גברתי, לא התכוונתי לזה. כאן זה רכס שערות, בית מאיר, יש כאן איזה מפגש. מפגש? עם מי? עם מה? לא היה עם מי לדבר. כל מפגש בין יהודים לערבים נגמר באסון. התקפה על אוטובוס בג'רג'ירה, מטר חבלה בממילה, מכוניות תופת במרכז העיר. אמור להיות כאן איזה מפגש, לא? כנס? מסיבה? מסיבה? למי יש חשק למסיבות? המצור ירושלים מתעדף. אין מים, חסר תרופות. ואוכל? מקבלים בהקצבה 130 גרם לחם ליום לכל בן אדם. אין חשמל בבתים, כי צריך לשמור על אין חשמל בבתים, כי צריך לחסוך בדלק. אוטובוסים לא מגיעים, ואסור לנסוע במכוניות פרטיות. ואתה חפש סיבה למסיבה? ממש לא, אני מנסה להסביר לך מה גם הסיבה אנחנו שהגעתי לכאן. מנסים. יש להם מקומות מרכזיים בדרך לירושלים. מבצע נחשון, מיד אחר מבצע הראל, מבצע יבוסי, מכבי וקלשון. זה מבצע. חבר מביא חבר, מבצע מביא מבצע. תאמיני לי שאני יודע טוב מאוד על מה את מדברת. אבל זה היה פעם. חייבים לספר את זה לדור הצעיר. מונה זאתי מנותקת לגמרי. בדיוק! היינו מנותקים! ועוד יותר, תושבי הרובע מנותקים לגמרי. דוד בן גוריון
מכריז על הקמת מדינה, והם לא שומעים את זה בכלל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. כפיים, כפיים. תהיו לי בריאים, מה אתם אומרים לי בית מאיר? אני יודע על זה בית מאיר. אנחנו גדלנו על בית מחסיר, ככה קראו לזה פעם, או איך שאני תמיד אומר, מה שהיה פעם היה עם טעם. נעים מאוד. נעים מאוד, יונה גולני, נהג שבו. שלום, אני נתן גיני, תושב הרובע היהודי לשעבר. ומי זאת? אין לי מושג, אני מנסה לדבר איתי. אמרתי לך כבר, שגם הם ניסו, אבל זה לא הצליח. עד שסללו את דרך בורמה. לא שומעים, לא מקשיבים, זה הבעיה של היום. נראה לי שהיא עדיין חיה בתקופה ההיא. לא שומעת, לא מקשיבה. תקד לגמרי, מפעם. אל תשכח, מה שהיה פעם היה עם טעם. תראה את הכביש הזה למשל. כל שבוע סוללים שם עוד מסלול ועוד כביש. לך תסביר לדור שלם של מפונקים שרק לפני כמה שנים אנשים נהרגו כדי להגיע לכאן, והם סובלים בגלל פקקים בכניסה לעיר. ואני מדבר איתכם על כביש אספלט באורך 3 מטרים. אתם יכולים לדמיין דבר כזה? אבל איך אני תמיד אומר, מה שהיה פעם היה עם טעם. אז גם אתה מירושלים? דווקא לא, היינו מספר חברים, בני קיבוצים מעמק הירדן, שהחלטנו לסייע לכם לירושלים הנצורים באספקת מזון. למה בחורים צעירים כמוכם צריכים לעשות את זה? את זה אף אחד לא שאל. אנחנו נשמנו את ירושלים, נולדנו עם הכמיהה לירושלים. כן, תתפלאו, אף אחד לא צריך לשכנע אותנו. כן, אנחנו, בני הקיבוצים החילוניים, מבית זרע ומגניה וממזרע ומשער גולן, אף אחד לא העלה בדעתו לא להצטרף ללחימה. זה לא כמו שהיום ירושלים שייכת לדתיים. איך אמר בן גוריון? תן לנו מדינה, גם בלי תל אביב וגם בלי כפר סבא. אבל מדינה בלי ירושלים, זאת לא מדינה. שיהיה בשקט ככה בבית. מה קרה? אתה רואה את המשוריינים האלה? היום זה כמו אתר תיירות. אבל מאחורי כל חתיכת ברזל שכזאת היו חיים שלמים, חיים של מסירות נפש. פשוטו כמשמעו, למסור את הנפש. חברים טובים כמו איתן שמש, שנפגע בחזה מקליע חודר שריון, והמשיך למסוע עד קריית ענבים בלי לומר מילה. כמו מכבי מוצרי, שנהרג בערב פסח עם אספקה של מצות לעיר הנצורה. אבל הכל היה שווה רק כדי לראות את החיוך ואת השמחה אצל האנשים שונים בירושלים. איך שאנחנו היינו שרים לכם, הנה הבאתי את זה מהבית. לירושלים השיירה נכנסת, בחרקת צירים ובנועם מנועים. הרחוב שותה לחיוך שלכם בחסד, עונה בית העיר, ברוכים הבאים. למה אני מספר לך את זה? כדי שתזכור. אני זוכר טוב מאוד. אסור לי לשכוח. נשבעתי לו לאח שלי הקטן. אני והוא היינו הקשרים של הרובע. אני בן 12 והוא רק בן 10. ניסים, ילד בכיתה ה', החלל הכי צעיר במלחמת השחרור. כשהבנו שהקרב על הרובע עומד להסתיים ואנחנו עומדים להפסיד, נשבענו אחד לשני. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי. אם לא אזכרך, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. והיום ניסים, חזרנו אל ירושלים, אל הכותל, אל עיר דוד. חזרנו אל עצמנו. אמנם בלעדיך, אבל תמיד איתך. חזרנו, כדי לקיים את חזון הנביאים, כה אמר השם צבאות. עוד תשבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה.